שלום חברים, לי קוראים איתן דנילוב, ברוכים הבאים לסרטון שלי. היום אנחנו משחקים משחק חדש. אם שיחקתי בו אני לא הראיתי לכם, אחרי שהתחלתי בלדכם. טוב, אז היום נשחק במשחק של מטוסים. אתם מכירים את האלה שנותנים את האוכל במטוס? איך זה? שאומרים לכם לחגור. טוב, אז אנחנו נתחיל עכשיו. אל תשכחו לשים לייק וסאב. אני רוצה להגיע לפליי באטל. אוקיי? טוב, עכשיו אנחנו מתחילים. יש לי פה... עכשיו... הנה, זה המטוס שאני רוצה לקנות. זה המטוס שיש לי. כן. יש כזה מטוס אמיתי. אז קניתי 3 ארצות שאפשר לטוס אליהן. אז אני עושה עכשיו קו טיסה. רגע. אני מצטער שזה לוקח הרבה זמן. יופי, זה הקו הטיסה שלי. לא נעשה הכל, אני חושב. זה האוכל שלנו שיהיה. יש לנו פה ביזנס ויש לנו פה רגילים. זה הטייסים האהובים עליי. אני אתלבש קוד. לא מתחילים לי. יופי. עכשיו אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים למטוס. איפה הטייס? תודה. אוקיי, אנחנו הולכים למטוס שלנו, לגט. אנחנו בשער 10, ששם מחכה לנו המטוס שלנו. אני נכנס אליו. הנה, זה טוב. זה השביעים שלנו. פה, שם. אני לא קראתי לביזנס בינתיים, אני צריך עוד לסדר, נו. אז... טוב, את זה אנחנו צריכים לפה. את זה, לפה. את זה. פה. זה לפה. יופי. עכשיו יש לנו עוד מקום שם מאחורה. טוב, גמי בר. הימי גמי בר. יסמה גמי בר. אנה יומי צ'מי פמי לקי גמי בר. אנה צ'מי בר. יסמה גמי בר. טוב, עכשיו אנחנו קוראים לביזנס. נקרא. הנה לחצי על כפתור שקורא להם. הנה הביזנס באים. כן, זה נראה קצת מוזר, הם כאילו לא ביזנס, אבל זה ביזנס. עכשיו אנחנו נצטרך לחלק להם מה זה הכל מתי שהביזנסים באים אנחנו מחלקים להם קצת רענן כזה. הנה זה מה שהם רוצים. הנה זה פה ביזנס פפסי טאק קופי מים, גם אתה מים,
טוב, עכשיו פפסי. גם אתה פפסי, יאללה. קפה. גם את קפה. קפה. מים, חשוב בחיים. מי ששותה מים פה זה יופי. אוקיי. מים חשוב לשתות בחיים, תזכרו. אם אתם לא שותים אתם יכולים למות. טוב, עכשיו אנחנו לוקחים את איך זה... זה מה שאני הכי שונא, שהם לא חוגרים ועושים פה שטויות במטוס. תקשיבו, פעם אחת קרה לי שישבה אישה פה והיא התחילה לקלל, אז אני לקחתי המון חגורות וקשרתי אותה עד שמשטרה באה ולקחה אותה, שנחתנו. אוקיי. עכשיו אנחנו קוראים לרגילים. כן, קצת איטיים האמת היא. אני מצטער שלוקח הרבה זמן, נו. איך זה? צריך לבדוק אם כולם חגורים. אוקיי. כולם לחגור פה. מה את עושה פה? בחוף הים, יו. את לא בחוף הים, את במטוס, צריך לנהג יפה פה. אוקיי. גם אתה לחגור. אתה לא במונית. בחול. כן, גם את. אנחנו במטוס, אם יקרה משהו, זה לא אשמתי. Hello, ladies and gentlemen. This is your captain for the כן, flight אצלנו זה deck. טייסת. Welcome aboard the flight. We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight. Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard. טוב, אנחנו צריכים להתחיל לטוס, זה מה שכיף בזה. זהו, סגרנו. רגע, עכשיו צריך לסגור פה. יאללה. סגרנו. עכשיו לסגור את הדלת ונתחיל לטוס. קלוס. סגרתי. אוקיי. סוגרים. עכשיו סקיפ טקסי, זה מה שאני אוהב. Flight attendants, please be seated for takeoff. עכשיו נתחיל לטוס. Take off. מתחילים. יאללה. חתולה שלי פה, של התמונה של האבטר שלי. יאללה. יופי. אנחנו באוויר. עכשיו נתחיל לחלק אוכל לחזירים. כן, אני קורא להם חזירים. הם עושים לי עבודת פרך. באמת. This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. The flight attendants should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight. לך מים. אני קודם כל מחלק את השטויות ואחרי זה מים. גם לך מים. אוי, קפה. טוב, אני טעיתי. אוקיי. מים.
מים. drink, water drink. מים זה בריא, לא לשכוח. אני שוב אומר. טוב. עכשיו סלט. לך, הנה. נאטמיקס. נאטמיקס. אני לא יודע מה זה נאטמיקס, אבל אם אוכלים את זה לך סלט, זה בריא, יופי. גבינה. גבינה בצלחת. טוב. סלט. גבינה בצלחת. סתם. עכשיו גבינה. סלט. טוב, פה סיימנו בביזנס. עבודת פרך, לא. אפילו לא בא להיכנס לפה. מים. לא לשכוח, מים זה בריא. לא כמו את... בוכה. או. זהו. שקט. כן, התוקים שלי תמיד מרשים בבוקר, כמו שעון מעורר. קפה. ווטר. מים, חשוב בחיים. מישהו שותה פה מים, אני מודה לו, זה טוב. אוקיי. עכשיו תכתבו לי בתגובות מה אתם שותים. אני שותה מים. יהיה לכם 3 אפשרויות: קפה, מים וקולה. פפסי. אז תכתבו לי בתגובות. אני שותה מים. אוקיי. קפה. מה שטוב פה, אין פה המון נושאים. כי אז אני צריך להכיל את כולם כמעט. טוב. גמי בר. טוב. גמי בר. קוקיס. יש פה עוגיות גמי בר. מקווה שלא יקרה משהו רע. גם קרה לי מתי שאנחנו נחתנו על המים, היינו צריכים לצאת בעבודת פרך ממש מהר ככה. וכילד אנחנו היינו צריכים לברוח מהמטוס. אש במטוס קרה לי. אך לא התרסקנו, בעזרת השם. אוקיי. ונחתנו במקום נטוש, ואז המטוס התפוצץ. כן, טייסים... אני פשוט לא אדבר על זה. צ'יפס. יופי, סיימתי את עבודת פרך. עכשיו לקחת איך זה פח. This is your captain from the flight deck. We have started our initial descent and we'll be landing soon. Thanks for flying with us and we hope to see you again soon.
יאללה, כולם לתת לי את הפח. הנה, פח זבל. לשים שם, לשים שם. למה צריך לחטוף ממהם? אוקיי. אני חושב שכולם ישנים פה כמעט. טוב, אנחנו צריכים עוד מעט לנחות. טוב, אנחנו צריכים עכשיו על מנת לסיים. אוקיי, עכשיו שכחתי על מישהו עוד אחד. Flight attendants, please prepare the cabin for arrival. סגור, תעלה למעלה, אתה לא בחוף הים, גם אתה לא בחוף הים. 3 ברצף בחוף הים, גם אתה. 4 כבר, 5, 6. הוא מתחשף. בורח! יופי. תחזיר למקום שלו. הנה, זה מה שאני עושה. יופי. חצוף, אימנתי בך. תקשיב, יותר אני לא רוצה לעשות את זה, זה נשמע לי מגעיל די. עכשיו אנחנו צריכים לסגור פה. אני פה לחגור. איי. יופי שהם פה יותר מושבים מריינר, המטוס הקודם שטסתי בו. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים לנחות. טוב, יושבים נוחתים. יאללה, אחת. וכפיים. מתי שנוחתים תמיד עושים כפיים, אבל אני לא יודע למה הם לא עושים. זה רק משחק. טוב, נחתנו. כיף. עכשיו אני אעשה סקיפ טקסי, כי כמו בפעם שעברה, כי אחרי זה לוקח זמן למצוא את המקום שלנו. סקיפ טקסי. הנה. עכשיו כולם יצאו, אבל הם לא יצאו, כי עכשיו המשטרה יבואו לקחת את המטומטם הזה. אימנתי בו. אבל הוא לא יודע, שוגע. טוב, אוקיי. אופן. הנה, המשטרה באה.
עכשיו נצטרך לפתוח פה ונסיים את הסרטון. טוב, אנחנו צריכים לסיים. אוקיי, אנחנו יוצאים עכשיו. טוב, אנחנו נסיים פה. אז תודה שצפיתם וביי.